אחד הניסיונות הגדולים של הדור שלנו זה בענייני הקדושה, שמירת הברית. רבנו כותב בליקוטי מוהר"ן בתורה ל"ו שכל אדם צריך לעבור את הניסיונות האלה, ואי אפשר לזכות לתורה אלא על ידי שאדם מתנסה בניסיונות. ובדור שלנו כולנו יודעים שהניסיונות של קדושת הברית הם ניסיונות עצומים מאוד מאוד, שהיצר הרע מפתה בכל הכיוונים, בכל הדרכים. ובאמת, מה אנחנו יכולים לעשות כאשר יש התגברות כל כך גדולה של היצר הרע בענייני הקדושה, בעניין שמירת הברית? רבנו אומר, יש כל דבר ראשון, בוודאי צריך לעשות את ההשתדלות להישמר. קודם כל צריך, אדם צריך לעשות את ההשתדלות. אבל אם זה במחשבה, ברצון, בדיבור, במעשה, בשמירת עיניים, הרבה פעמים אנחנו לא מצליחים להיות צדיקים גדולים, ואז אומר, רבנו אומר יסוד מאוד גדול. את החוסר הצלחה, את הקושי שלך, את המעברים שאתה עובר בזה, תעלה את זה למעלה. איך אתה מעלה את זה למעלה? על ידי שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה. ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה מספר לו כמה קשה לך, ואתה מבקש ממנו שיעזור לך, על ידי זה אנחנו מעלים למעשה, גם אם לא מצליחים להיות צדיקים גדולים, אנחנו מעלים את זה למקום מאוד גבוה, ועל ידי זה הכל מתהפך לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.